מישהו שאל אותי, הוא מראיין באיזה מקום, לא משנה מי. אני לא יודע מה הרעיון הזה בסוף יצא, כי הוא עוד לא היה. אבל עשינו קדם פגישה, לראות אם מתאים הרעיון הזה. אני לא כל כך התלהבתי מהרעיון הזה, לעשות רעיון. אבל שאלתי אותו, למה אתה עושה איתי את הרעיון הזה? אז הוא אמר לי, אני עוקב אחרי השיעורים שלך, ולאחרונה אני רואה שהתמתנת. כך הוא אמר לי, התמתנת. אמרתי לו, אני התמתנתי? למה אני קיצוני? מה אני? תראה, התמתנת, הוא אמר לי. אתה מסכים זה שהתמתנת? אמרתי לו, לא. אבל אני מסכים שהתבגרתי. חוויתי חוויות על הבשר שלי שהבנתי שאפשר להגיד דברים בצורה קצת אחרת ואפשר להבין דברים קצת יותר ואפשר לחבק גם אם לא מקבלים. אמרתי לו, תראה, הבנתי שבשיעור לא כולם מכירים את רונן ואת הלב האישי שלי. מי אני? את הלב שלי. אז הם ניזונים ממה שהם רואים במסך. הם לא ישבו איתי, הם לא אכלו איתי, הם לא בדקו אותי, לא ניסו אותי, לא היו איתי. אז הם לא יודעים מי אני. הם לא נסו איתי כמו אורי אביעד לשלושה ימים לאילת להרצאות, וראו איך אני מתייחס לחבר'ה שאיתי, שאני מוכן לישון בספה ושהוא ישן במיטה נוחה. אני מוכן. הוא לא היה מוכן. ואין הבדל ביני לביניהם, אנחנו אוכלים אותה צלחת. ואני, הוא לא ירים את הדברים שלי, אני ירים את שלו. ואני נהג לו, לא הוא לי. אנשים לא מכירים את זה. הם לא כמו אלי חדד. הם חיים אותי שנים על גבי שנים, הם בני בית שלי. כמו דוד, שהיה אצלי בכל הסעודות. כמו אנשים פה השתבח שמו לעד שכלה. כמו אורן בן פורת יוסף, שהוא חבר שלי כבר מעבר להכל. הם לא מכירים את רונן. הם רואים את הרב רונן במסך. הם לא יודעים שלום שלם מה אני אגיד בשיעור, אני אחרי זה יחבק אותך וינשק אותך. ואני אוהב אותך, ואם שאל אותי למה אמרתי לך, זה כדי שתשתנה, כדי ש... אני לא אצטרך מחר לבוא לבקר אותך בית חולים או בסוכת הבנים שלך. כי אני יודע איך הקדוש ברוך הוא פועל. אצל הקדוש ברוך הוא יש חשבון מדויק. אני לא היועץ מס שלו, ואני גם לא עושה חשבונות שלו, אין לי שעון. אין לי חשבון של השם. אבל מהחיים, מה שראיתי, השם לכולם בסוף משלם. ותאמין לי, עם ריבית. אז אמרתי לו, הבנתי שאולי יש דברים שבחיים אמרתי, שאני כן מצטער עליהם. כמו פעם שאמרתי, בצחוק, לא התכוונתי, אמרתי, ילד מבחנה. והם לצערי, אני פוגש הרבה אנשים שהם לא יכולים להביא ילדים. וזה יכול לפגוע בנפש שלהם, וזו לא הייתה הכוונה שלי. אז אני לא התמתנתי, אני התבגרתי. יש נגיד אנשים שהם נמצאים בכזה יצר רע גדול. נשים שאומרות לי, אני הייתי מלא ערבים. אז אני מבחינתי, זה היה זהו, להשתגע, וואו. היום אני אבכה איתה, אני אבכה בשבילה, ואני אחכה ליום שהיא תצא מהערבים האלה, ואני אבטיח לה שאני בא לחתונה שלה עם יהודי. אז זה שבהרצאות שאני אדבר על התבוללות, אני אדבר. אבל אני גם אחרי זה, אני אבין. למרות שאני לא מקבל, אני אבין. אז הוא אמר לי, אהבתי את התשובה. אפשר שזה יהיה בתוך הרעיון? אמרתי לו, אם יהיה רעיון, כן. דיברנו 6:40, והוא... סיפרתי לו קצת דברים על מה עברתי, ובסופו של דבר אמרתי לו, הבנתי שבחיים שטוב כולם יהיו לידך, ושיש לך כולם ישבו סביבך, אבל שיהיה לך קשה, תצ'ר לבד על הכיסא. זה לא יהיה ספסל ארוך, זה יהיה כיסא בודד בלי משענות. אתה בסוף נשאר לבד. אתה צריך לשלם על כל הטוב שלך וגם על הרע שלך. למה על הטוב שלך? כי יש כאלה שלא מעריכים את הטוב שלך. ולמה על הרע שלך? כי על רע משלמים. אני היום למדתי להיות... התבגרתי להבין שאני עושה טוב, אני לא מצפה ממך לטוב בחזרה וגם לא לתודה. כי אם אני אצפה ממך, אני אתאכזב. ואני מספיק מוכזב ולא רוצה להיות... לא רוצה להיות מוכזב. אתה יודע, אמא שלי תמיד מחמיאה לי. תמיד... טוב, אני הבן שלה. אני הבן הבכור. אבל יש דבר אחד שאמא שלי תמיד אומרת לי, שאני שמחה בשבילך, שדבר אחד אין לך. אין לך את הקנאה ואין לך גאווה, תהיה לטוב חיים שלי. דבר אחד אני שמח, אני אף פעם לא מקנה באנשים. אף פעם אין לי עין צרה באף אחד, אני לא מקנה לאף אחד.
אני לא מתגאה על אף אחד, אף פעם. אתה יודע מה, נתנאל? יש אנשים שלא מעריכים את זה. יש אנשים שלצערים מעריכים, אנשים גאווה נפוחים. אם הוא בא לאיזה רב, הרב אומר לו, אני רואה עליך שאתה לא שומר על העיניים. וואו, הרב ראה עליי. מה בא לראות? כל חילוני היום חוטא בעיניים. יש דתיים חוטאים בעיניים. זה בשבילו קודש קודשים. אבל כשאתה מדבר איתו מהלב ועוזר לו ומסביר לו, הכל הפוך. אז אני לא השתניתי או התמתנתי, התבגרתי. חיים לימדו אותי שבסופו של דבר, אם יש משהו נתן אל אהובתי שהשם רוצה הכי הרבה בשמיים, זה שפה בארץ נעשה כבוד אחד לשני. אם אני לומד, לומד, לומד וחורש, ובסוף אני לא מבין שבן אדם לחברו יותר יקר מכל דבר אחר בעולם, חבל על הלימוד שלי. הייתי באיזה מקום שהיו שם דתיים. היה שעה 6:55. בא איזה אחד, חילוני, שאל דתי, אני יכול עדיין להניח תפילין בשעה הזאת? אתה יודע מה הוא ענה לו? זו שעה שיהודי מניח בה תפילין? תראה מה השעה, תפילין זה רק ש... תפילין זה איך שמתעוררים. איזה מזל, תודה רבה להשם כפרה עליו אבא, שהייתי שם. אמרתי לו, חיים שלי, בוא אליי. כל שעה שאתה רוצה לך תפילין, עד השקיעה תניח חיים שלי. ותזכור, התפילין שלך כפרה עליך יותר יקרות מאלף תפילין שלו, גם אם הוא שם רשי, רבנו תם ושימושה רבה. תקשיב לי, אני אוכיח לך, שב איתי. 5 דקות, הסברתי לו, חיבק אותי, אמר לי, הרב, אני מניח תפילין, אבל מחר אני אניח בבוקר. אמרתי לו, מה? אמר לי, מחר אני אניח בבוקר. למה? הוא אומר, עם כזה הסבר, עם כזו אהבה, אין מצב שאני אחכה לצהריים. הכל זה דרך ארץ. הכל זה בסופו של דבר, תהיה בן אדם. איך נקרא האדם הראשון? תורה? בן תורה? חסיד? צדיק? אברך? איך נקרא האדם הראשון? אדם. אתה יודע למה הוא נקרא אדם? כי לפני הכל בעולם תהיה בן אדם.